השחיקה וה... של ההתפתחות והשחיקה. איפה יש, אמרנו? לדוגמה. יש פחות מניעת תאים. בשחיקה יש תאים, הרי תאים כל החיים נבנים ונהרסים, נבנים ונהרסים. התחדשות. התחדשות. וכשמתבגרים, אז הם נהרסים ופחות נבנים. וככה אני רואה את הרצונות, שבהתחלה יש הרבה רצונות, ולספק את הרצונות, ופה זה דווקא לחיובי, שהתאים נהרסים. שיש פחות, כאילו התבונה יותר מתגברת, לא, אבל בוא נסתכל על זה בהיבט השלילי עכשיו, השחיקה השלילי. איפה אצל האדם עצמו, בסדר, יש את כל ההיבטים. אתה יכול להגיד, יותר טוב שהוא מתקרב למות, הוא חוזר להתחלה, מלא היבטים. בואו ננסה לחשוב איפה ההיבט של העלייה והירידה, איפה התהליך של התבגרות והזדקנות נמצא אצל כל אדם בכל תהליך. הגדלת הרצון, עד שהוא מגיע לפיק, לרצון הכי גדול, מממש אותו, ואז הוא לא מעניין אותו, זה נופל. למשל בלימודים, מישהו לומד מקצוע מסוים, אחרי שהוא סיים ללמוד אותו לא ממשיך. זה תמיד ככה. הוא לומד ממש פחות. הוא עושה השתלמויות קטנות, אבל הוא חושב שהוא כבר גאון. עכשיו בואו ניקח את האנלוגיה. מה צריך לעשות בן אדם כדי שכשהוא יהיה זקן, שהוא יהיה יותר בריא? מצעירות לבנות את הגוף שלו יותר טוב. כמובן שגם זה לא עוזר לו. אבל מה האנלוגיה לתהליך של הרצונות? שאתה אמור שזה יהיה יותר פנימי. ככל שהרצון שלך יותר פנימי, ככה כאילו אם אתה משיג אותו, מחזיק יותר זמן. יותר נצחי. אם אתה הולך אחרי רצון זמני, אם יש לך סתם איזה רצון זמני, מה שהשגת אותו עזוב זה כבר לא מעניין, אבל אם יש לך כאילו איזה רצון להבין משהו נניח, אז שהבנת אותו, אז הוא נשאר אתך יותר זמן, הוא נשחק פחות. ככל שהרצון שלך הוא יותר מזוכח, אז כשאתה משיג אותו הוא נשאר יותר זמן. אבל אף על פי כן, הבנו? כן. אבל אף על פי כן. תסתכלי, בגלל שהוא צעיר, צעיר, אומרים לו אם תאכל בריא, תשמור על הבריאות שלך כדי שכשתהיה מבוגר, תהיה יותר בריא. זאת אומרת, מה אומרים? אומרים לו בעצם, תגרום לגוף שלך להיות יותר חזק מבפנים, כאילו. שמערכת החיסון תהיה יותר טובה וכו' וכו'. עכשיו, אותו דבר בנושא הרוחני. זאת אומרת, אם בן אדם נגיד רודף אחרי שטויות, אז שהוא ישיג אותה מהר מאוד ימאס לו. אבל אם הוא רודף אחרי משהו רוחני, אז כשהוא יקבל את זה, ימאס לו מזה אחרי הרבה יותר זמן. אבל אם האס, למה אם האס? תמיד אם האס. כן, אבל למה? אתן לך דוגמה, בוא ניתן דוגמה. אני בן אדם רודף להשיג איזה משהו גשמי, כסף, השיג, נגיד נפסק. אבל אם נגיד הוא מדען, והוא אומר, אני רוצה להבין את חקר המוח. אז כמה שהוא משיג, זה מעניין אותו יותר, מעניין אותו יותר, עד שהוא יגיע למיצוי, אחרי הרבה יותר זמן. כי הוא כאילו בנה את עצמו יותר, הוא כאילו חיפש משהו שמספק אותו יותר. משהו שהסיפוק יותר קרוב לשורש, אבל גם זה נקרא. אבל אני לא אתכוונן לזה, נראה לי. לא אמרתי שאני אתכוונן לזה, אני אומר על העיקרון. דיברה על הרוחני. כן, כן, על הרוחני זה נקרא רוחני. לא, רוחני דבר דבר שכן. לדוגמה. אני בן אדם רוצה לדעת את האמת. אוקיי. אז עדיף שהוא לא ידע את האמת, שהרצון ימשיך? לא, עוד פעם. כל דבר שבן אדם משיג אותו, אחר כך זה נמאס ממנו. אלא אם כן, הוא השיג את הדבר המושלם שלא נמאס ממנו. איך אתה יכול לדעת אם השגת את הדבר הנכון או לא? פשוט תבדוק אם נמאס לך ממנו. כשיש לך מראש מטרה, איך אתה יכול לדעת אם היא ראויה או לא? פשוט תבדוק, אם אני אשיג אותה, אם נמאס לי ממנה? אחרי 100 שנה, 1,000 שנה, האם אני יכול להיות עם מה שאני משיג לנצח? האם זה יכול לספק לי הנאה לנצח? אם כן, חפש אותו. אם אתה אומר, לא, אני לא יכול לנצח, מה לנצח? שנה, שנתיים, לנצח שאני מזה יהנה, ושום דבר אחר, אז לא מצאת את הדבר. עכשיו, הרעיון הוא שברמה הגשמית, הבן אדם מוגבל, הוא לא יכול לעשות משהו כיום, שיגרום לכך שהוא לא יזדקן. אבל ברמה הרוחנית, אתה לא מוגבל. אבל אמרת שגם ברוחנית, נשאר ממך, מתי שהוא לוקח רעיון יותר זמן. ברוחני, נכון, ברוחני. אז אני עונה לך, ברוחני ביחס למה? בשיטות הרוחניות, לדוגמה, שבן אדם מגיע לומד חשיבה חיובית, אז אחרי הרבה יותר זמן נמאס לו. אני אתן לכם דוגמה. בן אדם מגיע בדיכאון, אוכל פיצה, בסדר? מהר מאוד נמאס לו מזה שהוא אוכל פיצה. לעומת זאת, בן אדם בדיכאון, הולך ללמוד חשיבה חיובית, אז זה יימאס לו רק אחרי הרבה יותר זמן. הוא כאילו מצא פתרון יותר פנימי, אבל זה עדיין נמאס לו בסוף. אבל יש דבר שהוא אמיתי, שהוא כוח אינסופי, בלתי מוגבל. למה בן אדם לא יכול לו להזדקן? כי יש מגבלת החומר. אבל יש בתוך כל אחד ואחד אלוהים בלתי מוגבל. שאם תשתמש בו,
אתה לא מוגבל, אתה יכול שם להגיע לחיי נצח, מה שאתה רוצה. איך משתמשים בזה? מה? איך משתמשים לו? מה זאת אומרת איך משתמשים לו? על ידי שמכירים אותו, עושים את ההיכרות, מי הוא מה הוא, אם הבנת אותו, השתמשת בו. צריך לגלות אותו בעצם. הוא כבר בתוכך, יש בתוכך כרגע משהו שיכול לספק לך אנרגיה נצחית. מה זאת אומרת אנרגיה נצחית? שמבחינתך בעצם שיש לך את זה, זה טוב לך תמיד בכל מצב, בכל תנאי לנצח. אפילו את לא רוצה יותר, מה שיש מושלם לך. אוקיי? אבל את לא יודעת איפה זה הדבר הזה, איפה הוא? תחפשי מספיק כמו פנימה, למה, מה, מדוע? תגלי, עכשיו הבנתי. עכשיו, כדי לא לטעות אותך, זה לא משהו מוגדר. זה הבלתי מוגדר. כשתצליחי להתחבר ללא יודעת שלך וליהנות ממנו, אז בלא יודע זה כמה שאתה רוצה, אתה יכול לא לדעת. ללא יודע. לדוגמה, אם אתה מחפש, זאת אומרת, מה אני יכול להיחס בו שלי טוב? אתה לא יכול, כי אם אתה נייחס, לא לך טוב. אבל אתה יכול להיחס בלא יודע. אנשים, דוגמה, מפחדים לא לדעת. אבל אם אתה מסוגל להיות בלא יודע, אם אתה לא יודע איך יכול להתחבר בהתשר, זה לנצח נצחים. לדוגמה, זה דוגמה רק. הכוונה היא תתחבר בתוכך למקום הלא מוגדר. אם הוא לא מוגדר, אז הוא לא מוגבל בזמן, או הוא לא מוגבל במקום, הוא לפני צורת הזמן במקום. הוא מעניין תמיד. אז תהנה ממנו לנצח, כי הוא לא מוגבל. עכשיו, אוקיי, בואו נדבר, אוקיי, אז אמרנו שיש את הנושא של עייפות החומר. הבן אדם משיג את הרצונות שלו, מתעייף, נמאס לו מהרצונות. אוקיי, בואי תוסיפי עוד משהו על הנושא של השחיקה, או משהו על ההזדקנות. ברמה החיצונית, האור מתכווץ, מתכווץ. כן, מתכווץ. מה זה אומר? בוא ננסה להבין. אחיות, למה? כימות האור. לא, למה? אבל למה? שימי לב למה, כי... למה האור מתכווץ? שום דבר זה לא סתם. זה גם מתנאים של אקלים. כי מה יש פחות? למה אצל הצעיר? יש פחות תנאים, יש פחות... הוא פחות ניסף, פחות זמן השמש. יש פחות... פחות התבשל. איפה אצל הבן אדם יש בתוכו לפעמים שהאור, אוקיי, אוקיי. שהשריר מתוח. כן, ואז זה נראה חלק, יפה, זה, והשריר לא מתוח, אז נראה. שריר מתוח, זה רצון. אז כן, השריר לא חזק, כשאתה לא אוחז בשכל, באמת, אז אתה רפוי. מה זה השריר? מה זה השריר? השריר זה השכל. ההבנה, השריר ההבנה. הרצון, נגיד, הרצון. מלא רצון לעמדת זה. כשאתה ממש רוצה, אתה רץ בטירוף. אז אתה חלק, אתה חלק. כשאתה לא ממש רוצה, אז אתה... עכשיו תסתכלו על עוד משהו יפה. לפעמים יש משהו יפה בבן אדם זקן דווקא, שאין לו בן אדם צעיר, נכון? רוגע, שלווה, נינוחות, חוכמה. עכשיו תסתכלו משהו יפה. לא עשתה שום מקום כבר. תסתכלו משהו יפה. נהנה מהדברים קטנים. תסתכלו משהו יפה. בן אדם זקן, יש בו משהו לפעמים טוב, כי הוא כאילו מסמל לך שקט וכו' וכו'. כאילו, בסדר עכשיו. אני רוצה שתסבירו לי מה יפה. זאת אומרת בעצם שיש משהו יפה בשריר לא מתוח. סקסי, אתה אומר. עכשיו, אם אנחנו אומרים בעצם ששריר לא מתוח זה יפה, מהיבט מסוים, אז תסבירו לי איפה הנמשל, מה אמרנו? אמרנו יש השריר מתוח, האור מתוח, יפה, השריר לא מתוח, האור לא מתוח, לא יפה. זה הראשון. השריר לא מתוח זה חוסר שכל, לזרוק את השכל, לזרוק את הרצונות. זה מה שיפה של להיות, כן. אנחנו מדברים על הפלוסים עכשיו. להתחבר על... כן, דרגע, אני עכשיו רוצה שתסבירו לי... אם אתה... זה כאילו... רגע, תעצור, תעצור, תעצרו, תעצרו. אני לא מדבר על אין שריר. אני מדבר יש שריר ולא מתוח. הוא רוצה אבל לא מספיק. איפה... אז מצד אחד רוצה ולא מספיק, זה נראה מאוד גרוע. החיים שלך נראים כמה שאתה רוצה. אתה יודע איך אפשר... אתה יודע כמה אתה רוצה? תבדוק איך החיים שלך נראים. ככה זה מה שאתה רוצה. עכשיו, השאלה היא, זה איפה יש יופי בזה שהשריר שלך לא מתוח. איפה יש? מה יפה בזה שאתה רוצה ולא מספיק? אני לדוגמה רוצה ולא מספיק. מה יפה בזה? מה יפה בזה? אם הייתי מספיק רוצה, לא הייתי מדבר איתך. כאילו, אם הייתי מספיק רוצה להרגיש טוב, לא הייתי מדבר איתך. למה? כי הייתי מרגיש טוב עכשיו בלי לדבר איתך. בזכות זה שאני לא מספיק רוצה להרגיש טוב, אני גם רוצה להרגיש טוב, אז אני גם מדבר איתך. יש בזה משהו יפה. עכשיו תתבוננו, מה, איפה אלוהים משתקף ביופי שיש בשריר לא מתוח?
שהוא קיים, לא שאין שריר, שהוא קיים, והוא לא מתוח, הוא רוצה ולא מספיק. למה רק אלוהים רוצה ולא מספיק? כי יש לו כבר הכל. כי יש לו כבר הכל, לדוגמה. זה היופי. מי יכול להרשות לעצמו לרצות ולא באמת לרצות? רק מי שכבר יש לו. מי שמרגיש רע מבפנים, מי שלא טוב לו מבפנים, אומר, אני חייב לנצח. אבל מי שיש לו הכל מבפנים, ואומר, בא לי לשחק משחק, אומר, אני רוצה, אבל לא מספיק. אבל זה היופי שלו. שהוא רוצה, אבל לא מספיק, זה יפה. אתה אומר, תראה איזה יופי. שהוא אלוהים כל כך גדול, שהוא רוצה והוא עושה הפוך. לא הבנתי אותו, תחזור לזה כדי שהוא... תסבירי לה. תסבירי. תסביר. מה? אני יכול להסביר. תסביר. אני... תאר, אני יכול להביא דוגמה. אני חושב ש... נניח, אתה מדבר על משהו ש... מישהו רוצה, נניח, לנצח, למשל, באיזשהו משחק ספורט, למשל, אבל הוא לא רוצה מספיק. זאת אומרת, הוא יכול להיות שלם עם התחושה שהוא לא ניצח. יש בו איזושהי גדולה. שהוא יכול להשאים... מתי לדוגמה יכול... מתי לדוגמה בן אדם יכול לא לרצות לנצח, כשהוא יודע שהוא מספיק חזק? לא צריך להוכיח את זה. מספיק חזק. אבל זה... אפשר להשאיר את הדברים שלהם? אז לא פשוט אלוהים מצח. גם, הכל. כי בתוכם הם יודעים שהכל כבר טוב עכשיו, ולכן קשה להם להתעקש. תסתכלו, תעצרו, תעצרו. בואו נקשר את זה. אני אגיד את זה דרך אגב. רגע, תעצרו, תעצרו. הוא יודע להפסיד בכבוד. לא, זה טוב לו. אני ניצחתי בהנצח. אני פעם נצלתי ופרגמתי לה. אני ניצחתי בהנצח, אני כבר ניצחתי, עכשיו אני ניצח עוד פעם, זה לא באמת, אני לא באמת מלחמה, אני ניצחתי כבר. אם אתה יודע שהכל קיים, את מי אתה מנסה בדיוק לנצח? כאילו, מה אתה בדיוק מנסה לעשות? אתה יודע מה, מה אתה עושה? יש כבר את כל האפשרויות, אתה רק זז בתוכם, לא מעבר לכך. כמו הורה שמשחק עם הילד שלו, ולא תהיה לנצח, הוא חיצבא את התקפים ולהראות. תשת לך, מה? הורה, מה? יש לך את כל הזמן שבעולם, יש לך את כל המקומות, עכשיו אתה שת בהם, בתוך עצמך, עכשיו תסתכלו, בתוך חלום של עצמך כאלוהים. אתה אלוהים, חולה. אבל אתה כבר מודע לזה, אתה כבר מודע לזה, ואתה עדיין בתוך המשחק. למה לא? בהפסד יש גם ניצחון, ובניצחון יש גם הפסד, ככה אתה אומר, לא? בואו נדבר שנייה אחת על הורים של גלעד שליט. יש עוד סיבה למה הם לא מתעקשים לשחרר את גלעד שליט. כי הרצון לשחרר את גלעד שליט בכל מחיר, הוא בעצם מבטא את זה שממש רע לך עכשיו. והם לא, ובתוכם הם יודעים שהכל טוב גם עכשיו, גם בלי גלעד שליט. כאילו, רק בן אדם שהוא ממש אומלל, רק הוא יגיד לשחרר את גלעד שליט בכל מחיר. מה כל כך רע לך עכשיו? מה, אי אפשר בלי גלעד שליט? אבל בתוכם, בגלל שבתוכם הם אלוהים, לכן הם לא רוצים לשחרר אותו בכל מחיר, כי אומרים גם זה טוב. נראה כאילו הם ישים, זה הם אדישים מאוד, זה ממש, הם לא עושים כלום כמעט, זה רק נראה לגלל... אני רק באתי לומר שאחד מהסיבות שהם לא מתעקשים לשחרר אותו, זה גם בגלל שבתוכם הם מבינים שהעולם טוב כפי משהו כרגע. כי אם הם היו ממש מלחמים לשחרר אותו, זאת אומרת, תראה את הטיפשים האלה, כאילו מה, אתם עד כדי כך טיפשים שאתם חושבים שאם הוא יהיה פה או שם, זה כל כך משנה את העולם? את העולם, זה לא יודע. אבל הם לא מודעים, וזה, תעצרו, וזה בחוויה שלהם בהכרח. כי כל בן אדם פועל מכל המניעים.